אפשר? מה אמרת פה? לא שמעתי. טוב, סעיף ג' מצאנו את iTotal, אוקיי? למה מבקשים סעיף ד'? מה ימדוד מד המתח? חבר'ה, לא מחכתי, זה גני. מד המתח זה בעצם נותן לי את UR1. כולם מבינים שהמתח על R1 מה זה? זה iTotal כפול R1. עוד פעם. שוב, זה תלוי במצב של RP או iTotal, איך שתרצו, איך שתגידו לזה. אז בואו נכתוב את זה. של RP, אז כאילו זה כבר לא יהיה UR1, זה יהיה UR... לא, זה יהיה UR1, אבל במה הוא תלוי? שים לב, מי הבוס במעגל הזה? הריוסטט. הוא בעצם משנה הכל, הוא משנה iTotal, הוא משנה את iTotal, הוא משנה את זה. אתה מבין? הכל תלוי בו. בשפה מתמטית, איך אומרים? כולם פונקציה של RP. כל נגיד, לדוגמה, לשים שתי נגדים, אז הוא שמנו אחד. אוקיי? בשפה מתמטית כותבים את זה ככה. שאומרים למשל ש-y הוא פונקציה של x. אומרים y פונקציה של x. או, לפעמים כותבים את זה ככה, y שווה פונקציה של x. גם ככה אפשר לכתוב. אצלנו זה לא y ו-x, אצלנו למשל, הנה, כדוגמה פה, iTotal זה פונקציה בעצם של מי? של RP. אתה צריך להיבהל מרישום כזה, כאילו זה אותו דבר. אוקיי, ומה הפונקציה? הנה, הפונקציה זה זאת. E חלקי iTotal. אבל רגע, אני לא רואה פה את RP. כן, רואים פה את RP. מה זה? זה R1 ועוד R2 ועוד RP. הנה. זה כל הסיפורי סבתא שלי, איך אני כותב אותם בצורה מתמטית. אוקיי? כל דבר כמעט פה במעגל הוא פונקציה של RP. חוץ ממי? חוץ מזה. הוא לא פונקציה של RP. הוא בעצמו, 10 וולט. גם דרך אגב, גם הגודל של R2. הגודל של R2 ספציפית לא תלוי בשום דבר. הוא לא פונקציה של RP. אוקיי? אבל כל הזרמים, כל המתחים, כל ההספקים גם, וכל ההתנגדות השקולה היא פונקציה של RP. רואים את זה? לרשום את זה ככה? עשינו פה. לא, לא צריך לרשום את זה ככה, אבל... רגע, עשינו את זה. כן. אני לא, בדרך כלל אני לא כותב בכתיב כזה, זה כתיב יותר מדי כבד בשבילנו. אבל שתבינו את המושג. אם מישהו יגיד לכם פונקציה, מה זה פונקציה? הוא תלוי ב... כמו ש-y תלוי ב-x, הוא פונקציה של x, זה אותו דבר. iTotal פונקציה של RP. זהו, פשוט. אז בואו רגע נעשה את ד'. שבעזרת השם תתחתן, גם אתה תהיה פונקציה של אשתך. כל דבר, מה אשתך תגיד, אתה תעשה. נראה לך, נראה לך. לא נראה לך שתתחתן או נראה לך שזה יקרה? בסדר, אתה צעיר, כבר לא יפה, אבל אתה צעיר. נראה לי שזה יהיה הדדי, אתה מבין? אני חושב ככה. הוא פוטנציומטר, הוא לא יהיה סתם. טוב, ד' איפה היינו? אז אמרנו UR1 שווה iTotal. אז אם רשמתי מה שאמרתי קודם, זה לא טוב? נראה לי כאילו מה שרשמת פה עם ה... אני לא אמרתי לרשום את זה, אני הסברתי משהו, נכון? לא רציתי לרשום? מה אני יכול להגיד לך? שווה 3.33 ופה זה 0. 107.2, פה זה 6.666 וולט, פה זה כמה? 0.214 וולט. כן? אוקיי, לא מסובך. יש דרך אגב לפעמים דברים שהם לא פונקציה רק של משהו אחד. הוא לא... פה למשל, גם סעיף ב', ג' וד' הם פונקציה בעצם של